שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום קמתי מוקדם, יקיצה טבעית, שום דבר לא העיר אותי, ואז שתיתי קפה שחור, שהוא בצבע חום, שמתי לב. למה גוזר קפה שחור? ואז טבלתי בו חטיף אנרגיה ואכלתי את זה, ונהיה לי מלא כוח לענות על שאלות הצופים כפי שנשאלתי בפייסבוק. חלק מהשאלות נוגעים בשעה. יואב ארגמן, למה אתה ער? עופר ברב, למה אתה ער בשעה כזאת? יוסף שלי, למה אתה ער? אתה הולך לבית ספר? סיימתי בית ספר. שלומי אבדל, מה אתה עושה ער בשעה 6:30 בבוקר? אסף בן יונה, למה התעוררת כל כך מוקדם? אז אני אענה על כולם במכה. קמתי. שקד בר ששת, איך אתה קם? שעון מעורר או שמעירים אותך? בדרך כלל אני קם טבעי, בלי שמעירים אותי. לפעמים מעירים אותי מבחוץ. נגיד לפני כמה ימים שמעתי צעקות של איזה אישה אחת, והיא צעקה, מי תיקח אותך? מי תיקח אותך? היא רבה עם חבר שלה, זרקה אותו נראה לי. מי תיקח אותך? היא העירה אותי. אוריאן שכטר, התשובה לשאלה הזאת תהיה לא? לא. לא, לא ראיתי שאלה מתחכמת שכזו כבר זמן רב. ליאור דזנשווילי, מה אתה מעדיף? אייפון 5 או סמסונג גלקסי 3? S3. אני מעדיף לא לחטוף סרטן, אז אני לא משתמש בכל המכשירים האלה. מצד שני, אני כל היום מול המחשב, ובטח כולי סרטן. עדן מנפק, מתי אכלת בורקס פעם האחרונה? לפני כמה חודשים. אור חג'אג', מי היה האדם הראשון שהסתכל על תרנגולת ואמר, אני הולך לאכול את הדבר הראשון שיוצא לה מהתחת? אלכסנדר ביצה. בר שימשון, מתי התחלת להתעסק בתחביב הנחמד שלך? בשנת 2007. רועי וייס, יש לך חתול? לא. היה לי דג לא מזמן, אבל הוא מת. אז מזל שאין לי חתול. תום איתן פרודי, אבא קריר, למה אתה לא עושה סרטון שאתה אוכל מרק? כי המרק חם מדי. וזה מלכלך לי את השפן. אבדאללה לוינסקי, האם יש דבר כזה לברדודל, שילוב של לברדור ופודל? לא, כשהם ניסו, אז יצא להם פודינג. אלמוג רחמנוב, עשית משהו אקסטרימי? פעם מישהי ירדה לי בזמן שנהגתי. אלעד צגי, פיצה או המבורגר? תביא פיצה. נעמה אריאלה רוזנחק, האם אתה מוכן להביא לי כיף וירטואלי? בטח! היי פייב! היי פייב! תומר ארן, מה הסרט האהוב עליך? אני אוהב סרטים מפתיעים שגורמים לי להגיד פאק, כמו נגיד החוש השישי. ראיתי את זה בקולנוע, פתאום אמרתי פאק! אני אוהב סרטים כאלה. סרטים מפוקפקים. רון לוי, אבא, איך באים ילדים לעולם? הכרוב בגינם, הכרוב מזיין את החסידה, ואז הדבורים והציפורים משפיכים עליה. וככה באים ילדים לעולם. אביק קנזיפר, מה חיה אהובה עליך? אני אוהב גורים לבנים של לברדור. איזה חמוד! כמו נייר טואלט. לא משנה. בראל מתתיהו, מה הפירוש של אבא קריר? דדי קול. פלופ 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 פלופ. טל מרמלשטיין, מלמרשטיין, אי פעם היית בחול? לא, אף פעם לא הייתי בחול, בקושי אני יוצא מחולון. תומר קץ, כמה זמן לדעתך לקח לי לחשוב על השאלה הזאת? 48 שניות. אלה אברהם, אתה יודע לבשל?
אני יודע להכין פתיתים וקבבים מפוררים עם קטשופ, זה טעים, קטשופ חריף. וגם חביתה, אני אוהב חביתה שטוחה כזאת ודקה, אבל רק בערב, אף פעם לא בבוקר. דימיטרי דימה או סטנין, אתה עושה חביתה בבוקר? לא, רק בערב. אליאנה אחדות. החלום הכי מוזר שהיה לך. פעם חלמתי שאני נרדם, ואז נכנסתי לארץ החלומות, ויש שם תפריט כזה כמו במחשב, לאיזה חלום אתה משוייך הלילה. איך אני זוכר פרטים מזה, זה מוזר. דנה שטרית, מה החלום הכי מוזר שחלמת? לא זוכר חלומות. אלי כהן, איפה היה אלוהים בשואה? איפה שהוא גם היום? באלוהים לא קיים. לשם בן דוד, למה אתה כל פעם עונה רק על חלק מהשאלות? זה תחביב שלי, עידן שמואלי. אתה צופה ביוטיוברים אחרים? אני לא מחמיץ אף פרק של ריי וויליאם ג'ונסון, המקורי, לא כל החיקויים העלובים הלא מקוריים שגנבו לו את הרעיון בלי מצפון. רועי ויינרוב, מה אכלת היום? בלו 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 בלו. היום טבלתי חטיף אנרגיה בקפה שחור חום.